מה עניינים? וואלה, עכשיו הכל טוב. תשמע, אספנו את כל הבליינים הכי פרועים שלנו בלוס אנג'לס. לוס אנג'לס זה לא תל אביב, אני כבר מתנצלת. וואלה, אני אגיד לך את האמת, אני נמצא פה 24 שעות, וזה אחלה של מקום, ויש פה אחלה של אווירה, אבל וואלה, זה לא תל אביב. תל אביב זה תל אביב. אני יודעת, אני יודעת. תגיד, אתה מתכוון ללכת לווגאס? לא, האמת היא שאני בדיוק חזרתי עכשיו אחרי חודש ימים, הייתי בצילומים של גולד סטאר, תוכנית של הוט במקסיקו, משם הגעתי למיאמי, ניגנתי במיאמי, עכשיו אני כאן, אני כבר חודש וחצי לא בארץ, שום דבר לא הולך לעצור אותי ממחר לעלות על הטיסה ולחזור הביתה. אז מחר אתה חוזר לישראל? כן, מחר. הנה אני בא. הנה אני הולך. מה אתה מתכוון לשים איך שאתה הולך? קודם כל מנגן מוזיקה חדשה, מוזיקה בעיקר, אני אפתח בטח עם ספין, עם האלבום החדש, ספניש וייב, אני הכי אוהב, אז אני אפתח עם זה, ווואלה, בא לי לעשות פה קרנבל, בא לי לתת בראש קצת, תרים את המקום, זה האווירה. יש לי שאלה קשה, מה הדבר הכי טוב שקרה לך בחיים? שאלה מאוד קשה, אני לא... אין תשובה לדבר הזה. עם איזה די-ג'י היית רוצה לעלות? בינלאומי. וואלה, שמתי הרבה ויים בחיים שלי איפה שניגנתי, אבל בוא אני אענה לך על שאלה אחרת, עם איזה שיתוף פעולה הייתי רוצה לעשות, עם איזה להקה, אז עם מיוז. באמת? כן, להקת רוק, אני בא מהרוק. נראה לי אז מתאים לי יותר. שווי די-ג'ייז שאתה מעריץ שמנגנים או בווגאס או באיביזה, מה שאתה ממליץ. קודם כל שותפים לפשע במדינת ישראל, אני פגיע לישראלים, אז אינפקטד משהו. זה משלנו, מבחינתי. שמעתי שבאפריל עלית איתם. באפריל, בישראל, בראשון. בראשון, האמת היא, ניגנתי בסט שלי, והם ניגנו אחריי, ועשינו כזה החלפה מגניבה, ב-I wish. אני גם הייתי צריך להמשיך, כי אותו ערב ניגנתי ב-6 מסיבות בלילה אחד, אז... הייתה החלפה מגניבה לאללה, זה הייתה היציאה הכי מגניבה שהייתה אותו ערב, כי פשוט סיימתי את הסט שלי, והם עלו וסיימתי ב-I wish, זה רמיקס שעשיתי להם, והם המשיכו משם, וזה היה מדהים. מה הפרויקט הבא שלך שאפשר לקדם? קודם כל אני עדיין מקדם את הספין, את האלבום הזה, זה עדיין הפרויקט שלי עכשיו. אנחנו מדגדגים את האלבום, אני מדגדג איתו את האלבום זהב כבר. בוא נראה אם אני אחזור לארץ, לאן הגענו במחירות. ואז נראה אם יש זהב סוף כל סוף בטרנס. שאלתי אותך איך אפשר להפוך את הוידאו הזה לוויראלי, אז אמרת לי, תשמעי, אם היית בדרך איתי לפה, והיה נופל פסנתר. אם היה נופל פסנתר על הראש של שנינו עכשיו, 12 מיליון צפיות. אם הדבר הזה נופל עלינו, עוד 12 מיליון צפיות. אם היא תתפשט ותבוא תשב עליי... רוצה ללכת לרקוד איתם קצת? מה לאחל לך? בוא לא נאחל לי, בוא נאחל לעם ישראל. יאללה, בוא נאחל לעם ישראל. בוא נאחל לנו, שיהיה לנו שנה שקטה, הרבה שמחה, הרבה אהבה. שיהיה לנו שקט ושנדע רק חדשות טובות, וכמובן הרבה מאוד בריאות לכל עם ישראל ולכם היהודים. וואו! די-ג'יי סקאזי, פארטי טיים! Conscious.
טוב.